תלונה. יופי. טוב, אז יתעורר אותם, לפחות זה. טוב, אז שלום לכולם, אנחנו נדבר היום על איך אפשר להאיץ בעצם פיתוח של מוצרי SaaS בארגון שלכם. מה? אני הולך להציג לכם אוטומציה שבנינו בסייבראק, שקיצרה לנו את הזמן לפרודקשן בכל מוצר חדש ב-18 שבועות. זמן לפרודקשן 18 שבועות, כן? שמעתם נכון? 18 שבועות. עכשיו, הכותרת מטעה, עדיין צריך מפתחים, פשוט הם מקבלים נקודת התחלה הרבה יותר טובה להתחיל את הסרוויס הזה. עכשיו, לפני שאני אתחיל לספר איך הגענו למספר הזה, 18 שבועות, מה בנינו, למה בנינו, אני רוצה לספר לכם ממש בקצרה על סייבראק. אז סייבראק נוסדה לפני 26 שנה, כן. יש לנו מעל 3,500 עובדים ברחבי העולם, מעל 900 מפתחים. לפי גרטנר אנחנו לידרים בתחום של Access Management ו-Identity Security, ובשנים האחרונות אנחנו Serverless First SaaS Providers, ועל זה אני רוצה קצת להתפקס, על העניין של ה-SaaS Providers. אז באמת לפני 3 שנים בערך, 4 שנים, התחלנו בעצם בפלטפורם אנג'ינירינג, להתחיל לעבוד על תשתיות ה-SaaS, להתחיל לבנות את כל הסיפור הזה. אמרו לנו, אתם הולכים להיות AWS, Serverless, ואתם הולכים לבנות את הסרוויס הראשון שלכם, ה-Tenant Management Service, ה-Customer Onboarding Service, ולקחנו קצת זמן באמת להבין מה זה אומר להיות פלטפורמה, מה זה אומר לבנות ב-Serverless, ובאיזשהו שלב הגענו לרמת בשלות לא רעה בכלל בסרוויס החדש הזה, ואמרנו, אוקיי, יש לנו סרוויס אחד, יש לנו מאות סרוויסים לבנות, כן? התחלנו גם לגייס הרבה יותר אנשים, הקבוצות אחרות בארגון כבר רצו גם להתחיל לעבור ממוצרי on-premise, להתחיל לייצר מוצרי SaaS, Serverless, ונתקלנו באיזושהי בעיה. איך עכשיו אנחנו גורמים לכל הארגון לאמץ Serverless? איך אנחנו שומרים על אותם best practices והסטנדרטים שאנחנו הגדרנו? איך אנחנו כולנו עובדים באותם כלי observability, כן? משהו שהוא מאוד סופר קריטי. והכי חשוב, איך אנחנו עושים את זה מהר ויעיל. אז הפתרון שעשינו הוא לבנות אוטומציה. עכשיו, מן הסתם אוטומציה שבנינו זה לקח שנים עד שהגיע לסטטוס שאני מראה לכם היום, אבל האוטומציה הזאת משתמשים בה בגדול מאוד מפתחים, יצרה עשרות מיקרו-סרוויסים וסרוויסים, היא קיצרה באמת לכל סרוויס, כמו שאמרתי, 18 שבועות הפך ל3 שעות, פחות מ3 שעות של אוטומציה, ואני חושב שבמצטבר חשפנו פה באמת שנות פיתוח לארגון. עכשיו, אני לא מחרטט אתכם, זה אמיתי לחלוטין, הצגנו זה גם ל-AWS, הם עוד התרשמו, הם עשו case study על מה שעשינו, והצגנו להם את זה, והראינו שזה באמת עובד, אז אני לא מחרטט אתכם, זה באמת עובד. סבבה. אז אנחנו נדבר היום על מה זה אומר בכלל לקחת מוצר Service SaaS ולהביא אותו להיות פרודקשן. אנחנו ניקח איזשהו Service Hello World ונביא אותו לפרודקשן, נראה באמת את החלקים שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו נראה את האוטומציה, את ה-Developer Experience בצד של המפתחים בסייבראק. אנחנו נדבר על הקונספט של Blueprints, ואנחנו נראה אחר כך איך האוטומציה באמת עובדת מאחורי הקלעים, ובסוף אני אתן לכם שיעורי בית בצורה של Action Items שאתם יכולים לקחת. אז קודם כל קצת על עצמי, אני רן אייזנברג, Principal Software Architect בסייבראק בחטיבת הפלטפורם Engineering, אני AWS Serverless Hero, כמו שאמרנו בבוקר. זה האתר שלי, שאני מפרסם בו מאמרים על AWS ו-Serverless כל שבועיים, מחרתיים יוצא מאמר חדש. זהו. סבבה. אז בואו נתחיל לבנות Service Serverless חדש, Hello World, ונביא אותו לפרודקשן. אז בדרך כלל כשאני מסתכל על Service, זה קצת כמו תיבת פנדורה בעיניי. אני אף פעם לא יודע מה בדיוק אני אמצא בפנים. זה יכול להיות איזשהו מונוליט שעשו לו lift and shift לענן, אולי זה קוברנטיס חס וחלילה, אבל הרבה פעמים מה שאני אמצא זה אסופה של מיקרו-סרוויסים שיודעים לדבר ביניהם. כך שלכל מיקרו-סרוויס יש לו את האחריות שלו, הוא יודע לעשות סקייל בצורה עצמאית, יש לו API ויש לו API מאוד מאוד מוגדר והם decoupled ביניהם, אוקיי? אז כשאני שואל בעצם, what does it take? מה אני צריך לעשות בשביל להביא Service Hello World לפרודקשן? למעשה אני שואל את עצמי, מה עם אותם מיקרו-סרוויסים שאני צריך להביא אותם לפרודקשן ואיך אני עושה את זה? אז בדרך כלל המיקרו-סרוויס הראשון הוא ה-Backend. זה דוגמה למשל ל-Backend מיקרו-סרוויס שאנחנו משתמשים בו כחלק מהאוטומציה בסייבראק, איזשהו CRUD API מאוד פשוט, יש לנו API Gateway, Lambda Function, שכותב ל-DynamoDB, אוסף של למדות כותבות או קוראות וכדומה.
אגב, אני עשיתי open source למה שעשינו בתוך סייברק, זה פה נמצא ב-QR code, זה AWS Lambda Handler Cookbook, יש שם את production grade, Hello World Backend Microservice. עכשיו, כל לינק שאני שם פה יהיה בסוף לינק אחד עם כל הלינקים שהיה בהרצאה, אז לא קורה כלום אם תפספסו. תפסת? אחלה. עכשיו, זה אחלה שזה CRUD API, Hello World, אבל זה לא production, בסדר? בשביל להיות בפרודקשן גרייד, אנחנו צריכים לחשוב על 5 אלמנטים. Infrastructure as Code, CI/CD Pipeline, Lambda Best Practices, Testing ו-Unified Observability. ה-Infrastructure as Code, אצלנו למשל זה CDK, זה גם יכול להיות Terraform או SAM. קוד שיוצר לנו את כל הריסורסים, אנחנו מאוד מאמינים ב-Serverless, ב-Developer Empowerment, זאת אומרת שכולם עושים את החלק הזה שנקרא DevOps, זה תרבות ולא תפקיד. והמפתחים כותבים את ה-Infrastructure as Code, ויש לנו גם אלמנטים של Security ו-Governance, יש לנו למשל CDK-NAG שצריך להיות בתוך ה-Infrastructure as Code הזה, CDK-NAG זה open source שיודע לסרוק לנו את ה-CloudFormation template, לפני שעושים deploy, לסרוק לכל מיני security, בעיות של security או misconfigurations, והוא עוצר את ה-deployment אם יש לנו בעיה, ויש לנו גם WAF, כן? יש לנו פה API Gateway, צריך לשים עליו WAF, Web Application Firewall, עם כל החוקים הארגוניים. ב-CI/CD Pipeline, למשל אצלנו זה פייתון לבקאנד, אז אנחנו צריכים את כל הכלים, הפיילינט והלינטרים השונים, פריקומית, Security Scanners, את הפייפליין שעושה לנו deployment, מריץ את הטסטים, ובגדול אני צריך פייפליין out of the box באותו Hello World template, שמביא אותי מ-PR לפרודקשן על פני כל החשבונות שלי, Dev, Test, Stage Integration, Production, על פני multiple regions גם. כשאני בא לכתוב את הלמדה שלי, אז אני צריך לחשוב על best practices מבחינה של hexagonal architecture, מישהו פה מכיר את המונח הזה, אני כל פעם אומר את זה ואף אחד לא מכיר, יש צדיקים, תודה. אז מדובר ב-architecture layers, שיש לנו את שכבת ההנדלר, את הלוג'יק ואת הדאטה access layer, יש הפרדה בין החלקים האלה בתוך ההנדלר. צריכים לחשוב על אלמנטים של security, input validation, authentication, authorization, אם יש לי כל מיני דברים מיוחדים שאני צריך להוסיף. למשל בסייברק יש לנו SDK של Tenant Isolation, אני כותב פה לטבלה שמשמשת את כל הלקוחות, אני רוצה לראות שאין לי פה איזה Data Leakage שאני כותב ומחזיר מידע של לקוח אחר בטעות. אז כל הדברים האלה, עכשיו אני צריך, אומנם זה CRUD API מאוד פשוט, אבל אני צריך להוסיף את כל הדברים האלה, זה כבר נהיה די הרבה עבודה. בטסטינג עכשיו CRUD API, ואני צריך טסטינג, אז אני צריך Unit Testing, Integration Testing, end-to-end testing, אפילו שזה שוב, CRUD API הכי פשוט בעולם, גם observability, שוב, production grade זה אומר observability, לוגים, tracing, custom CloudWatch metrics logs, אלארמים על מטריקות ואנומליות, בין אם זה לוגים או מטריקות, ודשבורדים שעושים לי ויזואליזציה על כל האלמנטים האלה ביחד, אוקיי? אז שוב, כל הדברים האלה אני צריך לעשות בשביל להביא את אותו Hello World מאוד מאוד פשוט, להביא אותו להיות production grade. עכשיו, הסרוויס שלנו לא עוצר בבקאנד, אנחנו רוצים גם פרונט-אנד. אז למשל, במקרה הזה אנחנו נרצה איזשהו דף שיודע להציג טבלה, שיודעת לעבוד מול אותו CRUD API. בין אם זה להציג את הטבלה, לכתוב לטבלה, למחוק אלמנטים מהטבלה. אז במקרה שלנו אנחנו נעשה פה איזשהו CloudFront Distribution, שיודע לנתב בין API Gateway לאיזשהו bucket עם קבצי React סטטיים. וגם פה, בשביל להביא את הדבר המאוד מאוד מצומצם הזה לפרודקשן, צריך לחשוב על 5 אלמנטים, Infrastructure as Code, CI/CD, ה-Best Practices הפעם של ה-Front-End, Testing וטלמטריה. אז פה אנחנו מרימים את ה-CloudFront Distribution, את ה-Bucket, מעתיקים את קבצי ה-React ל-Bucket, וגם פה יש לנו CDK-NAG ו-WAF, רק שפה זה יהיה כתוב אולי ב-TypeScript למשל, לאו דווקא בפייתון. הפייפליין הוא אותו דבר כמו שהיה קודם, רק שפה שוב, זה לא יהיה פייתון, זה יהיה שפה אחרת, כאן, React וכדומה. הנקודה פה יש שאנחנו, שוב, צריך פייפליין שיביא אותי לפרודקשן. בפרונט-אנד best practices, אז אני צריך לכתוב את הקומפוננטות שלי בצורה שהיא מודולרית, כך שאני יכול לבדוק אותם בצורה שהיא isolated ולעשות להם reuse. אני צריך לממש את האינטגרציה עם ה-backend, ממש CRUD API, צריך לדבר איתו. יש פה עניין של security, login, כן? cookies, login token, refresh token, flow של logout, לעשות caching, performance, accessibility, error handling, ושוב, כל מה שיש לי זה דף עם טבלה, אבל זה לא production grade, זה עושה את זה production grade.
וזה לא עוצר, יש לנו טסטינג, יוניט, לוקלהוסט, end-to-end עם פלייראט או סייפרס, קונפיגורציות שונות של טסטינג, מובייל קליינטס, רזולוציות שונות, נהיה עולם מורכב. ובסוף טלמטריה, למשל בסאבק אנחנו עובדים עם מיקס פאנל, אנחנו רוצים ש-out of the box, בכל סרוויס חדש, יהיה לנו את ה-SDK של מיקס פאנל, שנוכל באמת לראות מה יוזר עושה ב-UI שלנו וללמוד איזה פיצ'רים משפר יותר, להשקיע בהם פחות, איזה פיצ'רים לא צריך יותר וכדומה. אז שוב, זה גם פה הרבה מאוד עבודה בשביל להביא אותנו לפרודקשן. וזה גם לא עוצר פה, כי עכשיו צריך להתחבר ל-SAS Control Plane. אוקיי? אני עכשיו אולי צריך לעשות איזשהו חיבור לפאפסאב בחשבון אחר, להזין איזשהו SNS. אולי אני צריך לעשות איזה role delegation, לגשת לאיזשהו API שהוא פרוטקט, מוגן ב-IAM Authorization, כן? אז אני צריך פה עכשיו כל מיני טראסטים כאלה ואחרים. למשל בסייברק זה קצת יותר מורכב, כל סרוויס חדש, יש לו סאב דומיין משלו, הוא יושב תחת myservice.cyberark.cloud, יש לו hosted zone משלו, סרטיפיקט משלו, ויש פה את כל העניינים של ה-cross account access, בין אם זה API או SNS, SQS וכדומה. אז מה שאני בא להגיד פה בעצם זה שפרודקשן זה עולם מורכב, בסדר? מיקרו סרוויס אחד אף פעם לא מספיק, אנחנו צריכים תקשורת, אנחנו צריכים כמה מיקרו סרוויסים, אנחנו צריכים לדבר עם סרוויסים אחרים, וזה גם מסתבך, אנחנו גם צריכים לפרוס לחשבונות AWS שונים, Dev, Test, Integration, Production, וגם הרבה פעמים למשל אנחנו פורסים על 13 ריג'נים, אז זה גם עוד איזושהי מורכבות שנכנסת לנו פה. אז כל מה שראיתם פה, בעצם אנחנו עשינו, גם דיברנו על זה עם צוותים שפיתחו את זה, וסקרים וכדומה, והגענו למסקנה שלצוות מנוסה של 4 אנשים בסאבק ייקח לבנות כזה דבר מאפס, בערך 18 שבועות, וזאת כשהם באמת מבינים בתחום הזה ולא חדשים. ובגלל זה רצינו להטמט את זה. המטרה היא שכל סרוויס חדש מתחיל עם מה שראיתם פה, out of the box, כל זה בפחות מ3 שעות. אז בואו נראה את זה בפעולה. הכל מתחיל ב-Developer Portal שלנו, אנחנו עובדים עם פורט, למי שמכיר חברה ישראלית. יש לנו פה את ה-Self-Service Hub, אנחנו נכנסים לייצר ביזנס סרוויס חדש, ויש לנו טופס. עכשיו אנחנו מתחילים למלא פה את כל הפרטים, למשל את ה-GitHub Organization שלי, יש לנו כל קבוצה שאת ה-GitHub Organization שלה. Service ID, one click, זה למשל ה-ID המייחד בכל המערכות הפנימיות של סייברק, איך ככה הסרוויס הזה יהיה מיוצג. ה-Service name זה ה-Display name, זה השם של הסרוויס שיוצג ללקוח ב-UI הסאסי של סייברק, ב-Application Picker שנראה אותו אחר כך. יש לנו את ה-Service Subdomain שאליו בעצם לקוחות יכולים לפנות ב-API עם כל מיני סקריפטולוגיה שהם יכולים לבנות. ובסוף בעצם אני כותב מי הטים שלי כדי שאני אדע מי יצר את זה. ואני לוחץ על Execute ואז הקסם מתחיל ו3 שעות אחרי זה אתם תראו מה קורה. אז כשאני מתחיל בעצם לייצר את זה, מה שקורה זה תהליך של יצירה של GitHub Repositories, Clone ו-Scaffold, ומתחילים לעשות להם בעצם deploy לכל הענן. עכשיו יש ביניהם איזושהי תלות, יש חשיבות לסדר, כי כל אחד תלוי בכל מיני פרמטרים שהשני מפרסם, אז זה הולך סדרתי אחד אחרי השני. ואחרי באמת פחות או יותר 2.5-3, יש לנו את כל הריפוזיטוריז בוחנים, כל אחד עם הגיטר ריפו שלו והג'נקינס, אנחנו עובדים עם ג'נקינס. הכל כבר פרוס בכל הסביבות שאנחנו תכף נראה. ואז כל מה שנותר לי לעשות בעצם זה לייצר לקוח, כן? לייצר איזשהו טננט ללקוח ולהגיד, הלקוח הזה למשל שילם על הסרוויס הזה one click, ואני רוצה לראות אותו עכשיו, לעשות לוגין לטננט הזה ולראות איך זה נראה בעצם ב-UI. וזה מה שאני עושה, וככה נראה ה-SAS של סייברק, ואתם יכולים לראות שבצד שמאל, ב-Application Picker, לפני 3 שעות ה-SAS Control Panel בכלל לא הכיר את הסרוויס הזה. עכשיו הוא יצר טננט שמכיל את הסרוויס הזה, יש לו את האייקון הדפולטיבי, עם השם שבחרנו, ופה אפשר לראות את הטבלה הזאת, זה בעצם ה-UI, שפנה לבקאנד והביא כל מיני אייטמים שהכנו מראש בשביל הדמו שעשינו פה, וזה בעצם מוכיח את החיבור בין ה-SAS של סייברק, ה-Control Plane, ה-Backend וה-Frontend עובדים ביחד, אוקיי? ומה שראינו פה בעצם זה איזשהו Self-Service, Serverless Automation, ואומרת אני אראה לכם למה זה Serverless Automation, ויצרה גם Serverless SAS Business Service, והשתמשנו בקונספט של Blueprints. אוקיי, תכף נדבר מה זה אומר Blueprints.
זה הריפוזיטוריז שיצרנו, אמנם אני הצגתי לכם 3 מיקרו-סרוויסים, אנחנו פיצלנו את זה ל6 ריפוזיטוריז, יש פה גם ריפו אחד של Feature Flags, Configuration, אבל זה בגדול פחות או יותר מה שהראיתי לכם קודם, כאשר כל הכיף הזה נפרס ל-Dev, Test, Stage ו-Integration, ובאינטגרשן לשני ריג'ינים שונים. עכשיו כל מה שנותר בעצם למפתחים, זה נקודת הפתיחה שלהם, זה להתחיל ולהרחיב את הסרוויס ולדאוג שהוא עדיין Production Grade, כן? אבל יש לנו נקודת התחלה מאוד מאוד חזקה, וכל האתגרים הראשוניים מאחוריהם. Blueprints, אז Blueprint זה בגדול Microservice Starting Point, זה בסך הכל GitHub Template, GitHub Repository שהוא Template, עם כל מה שראינו, עם כל ה-Best Practices, כל הכלים, כל האספקטים האלה שאנחנו עושים לו Deployment ו-Scaffolding. מבחינת המפתחים זה אחלה, לא צריכים להמציא את הגלגל, מקבלים את כל הכלים האלה out of the box, ויכולים להתרכז בלכתוב את ה-Business Domain ולא להתעסק בלכתוב פייפליינים או Observability וכדומה. ומבחינת הארגון זה גם אחלה, כי כולם עובדים עם אותם כלים, כולם עובדים עם אותם Best Practices וכולם עובדים עם Observability אחיד, שזה גם משהו מאוד מאוד חשוב. וזה באמת אותם ריפוזיטוריז שלנו קודם, זה בעצם ה-Blueprints שאני מדבר עליהם. אוקיי, אז בואו נראה עכשיו איך זה עובד מאחורי הקלעים. אז יש לנו 4 חלקים, יש לנו את ה-Developer Portal שמריץ את ה-Blueprint Orchestrator, שבעצם עושה deployment ל-Blueprints, כאשר ה-Blueprint, יש Blueprint מיוחד, שהוא בעצם אחראי ל-SAS Control Plane Integration. אז ה-Developer Portal בעצם זה פורט, זה SAS Service, טופס עם פרמטרים, אחרי שבעצם עושים את ה-Execute, הוא שולח הודעת קפקא לטופיק של CyberArk, בסופו של דבר זה מטריג ב-API את ה-Blueprint Orchestrator, והוא גם יודע להציג את הסטטוס ואת הלוגים שאנחנו מפבלישים שם. עכשיו, מה זה ה-Blueprint Orchestrator? זה גם serverless לחלוטין, Step Function, State Machine עם Lambda Steps, וכל סטפ שם בעצם מכין את הקרקע, עוד לפני שעוד עושים את ה-Scaffold ל-Blueprint, צריך לייצר כל מיני הגדרות ב-Sneak Organization שלנו, ב-Jenkins, כל מיני הגדרות שצריך לעשות, ב-GitHub, לעשות את ה-Scaffold ואז להתחיל לעשות את ה-Deployment של אותו Blueprint, לחכות שהראשון יסיים וככה להמשיך את כל ה6, עד שבסוף זה מסתיים. עכשיו, ה-Blueprints, כמו שאמרנו, זה ה-GitHub Repositories, הם מריצים את ה-CI/CD Pipeline, ואנחנו פורסים אותם לכמה חשבונות ולכמה ריג'ינים, כאשר ה-Blueprint, אחד ה-Blueprints המעניינים, זה ה-Blueprint של ה-SAS Control Plane Integration. ה-Blueprint הזה משתמש ב-Serverless נוסף, AWS Service Catalog. מישהו פה מכיר Service Catalog? מגניב. אז Service Catalog זה סרוויס שהוא מאוד מתאים לפלטפורם Engineers. הוא בעצם נותן לנו יכולת לשמור CloudFormation או Terraform Templates בצורה שהיא מנוהלת עם גרסאות, להציג בעצם פורטפוליו של טמפלטים כאלה, כמו זה Products. ובעצם מה שה-Blueprint הזה עושה, הוא פורס לנו איזשהו Trust Product, איזשהו CloudFormation Template בסוף, והטמפלט הזה יוצר לנו Serverless Automation, שהאוטומיישן הזה מחבר אותנו בעצם בצורה דינמית בין החשבונות. ואני תפרח איך זה עובד, והשקף הזה מאוד מפחיד, אני יודע, זה השקף הכי מסובך שיש לי בערך פה. אז קודם כל אני אגיד שיש פה 2 QR codes, הראשון זה, דיברתי על זה בפודקאסט של AWS Developers, שממש עשינו שם Deep Dive, למה צריך את זה, למה זה טוב, איזה בעיה זה פותר, ובצד שמאל זה בעצם GitHub Repository שעשיתי לזה Open Source, אוקיי? זה עובד לחלוטין, קוד CDK, Python, אתם יכולים לקחת את זה ולממש את זה גם בארגון שלכם, עליי, חינם כסף, מה שנקרא, ובגדול, המטרה פה היא מאוד פשוטה, יש לנו בצד שמאל את החשבון של הסרוויס שעכשיו אנחנו רוצים ליצור, בצד ימין את ה-SAS Control Plane, המטרה שלנו, שיהיה לנו רול בצד שמאל, שיכול לעשות assume role לרול הזה, ודרך הרול הזה הוא לקבל כל מיני הרשאות, למשל להטריג איזשהו API Gateway שהוא מוגן ב-IAM Authorization, אבל באותה מידה זה גם יכול להיות איזשהו SQS, שאני רוצה לרשום אותו לאיזשהו SNS, בסדר? זה הרעיון, אני רוצה לעשות את זה בצורה שהיא דינמית. אז אנחנו מתחילים בצד שמאל, יש לנו את ה-Jenkins שמשתמש ב-Service Catalog, בסופו של דבר בשביל לפרוס איזשהו stack, שקוראים לזה Provision Product, הסטק הזה מייצר לנו איזשהו IAM role, וזה הרול שאנחנו רוצים להשתמש בשביל ה-SIEM role,
והוא מייצר לנו גם איזשהו custom resource של CloudFormation, אני יודע שהאייקון הזה של קוברנטיס לא מצאתי משהו יותר טוב. ה-custom resource הזה יש לו בצד אחד, יש לו את ה-input, הוא יודע את ה-ARN של הרול שעכשיו בנינו, ובצד שני הוא יודע לשלוח הודעה לאיזשהו SNS topic, ב-SAS control plane, שעובר ל-SQSQ ובסוף למדה מותגת. עכשיו הלמדה הזאת יש לה ביד את הרול ARN שעכשיו שיצרנו אותו בחשבון השמאלי, והיא גם מכירה את הרול שאנחנו רוצים בעצם לערוך. אז עכשיו כל מה שנשאר לה לעשות זה קריאת SDK של AWS, ולעדכן את ה-Trust Relationship, להגיד הרול בצד שמאל, תן לו לעשות את ההרשאה, את ה-Assume Role לרול בצד ימין. וברגע שהיא עושה את זה, היא משחררת גם את ה-Custom Resource מה-Wait State שלו, וה-Deployment מסתיים. ומה שקרה זה שהצלחנו בצורה דינמית, מה שפעם היינו עושים בעריכה של קונפיגורציה ידנית ו-Deployment וכדומה, בקריאת API בצורה דינמית עשינו את שעכשיו הרול בצד שמאל יכול לעשות Assume Role לרול בצד ימין. עכשיו זה קצת מופשט, יש פה עוד כמה דברים שגם משפרים את החוויה למפתח. מי שרוצה, אז כמו שאמרתי, יש את שני QR codes האלה, ומי שמפספס, אז יש גם את זה בסוף, כי אני רוצה להמשיך. אז ראינו Developer Portal, Blueprint Orchestrator, Blueprints ו-SAS Control Plane Integration. אז Action Items, אם לא הבנתם עד עכשיו, אז אני ממליץ לכם לבנות Blueprints. אנחנו התחלנו עם Blueprint אחד, ואז הוספנו לו Self-Service, וככל שעבר הזמן הוספנו עוד בלופרינטים, ואז הוספנו Developer Portal, ואז עשינו אוטומציה שמאחדת בעצם כמה בלופרינטים ביחד, והשתמשנו כמובן ב-Serverless Services, כי זה פשוט עושה את החיים יותר קלים. אבל הרעיון פה שזה לוקח זמן, אז זה הדרגתי של להגיע לכזאת רמה של אוטומציה, כן? לקח לנו שנים גם להבין שזה באמת צריך, וגם לבנות את זה. זה לוקח זמן, זה ידע שנצבר, כל מיני תהליכים פנימיים שלוקחים זמן, תיעדופים וכדומה. זה ה-QR קוד עם כל הלינקים שהיום ההרצאה. תודה רבה. יש לי זמן לשאלות? שאלות?